זה לא עוד במה כמו טלוויזיה, רדיו, עיתונים, פמפלטים, אני הולך אחורה כל הזמן עם הטכנולוגיה. הרבה לפני שלכל חבר כנסת ושר היה חשבון פייסבוק לפחות אחד, השר מיכאל איתן ותיק חברי הכנסת הבין את כוחו של האינטרנט. מי שיזם את הקמת אתר הכנסת כבר בשנת 1995 וקידם שורה של מהפכות בתחום המדיה החדשה, עוסק היום במאבק אחר לגמרי דרך הרשת. המאבק להמשיך בכהונה נוספת בכנסת. איך אנחנו מבחינים בין הדף לבין פייג' ופרופיל? פרופיל, אז זהו. השר הממונה על שיפור השירות הממשלתי לציבור מקפיד על כל מילה, ולכן היה זה בעיקר מפתיע שנתן לקופירייטר צעיר בשם רועי דן ליצור לו קמפיין מימים ברשת. וראיית הפתיחה הייתה זו, השוואה של איתן לוולבו 89, יעיל, אמין וחסכוני. כאן היום בכנסת ירדתי במדרגות שני בחורים חרדים, עוצרים אותי, ואחד מהם אומר לי, אני מוכרח להגיד לך משהו. אני אומר לו, מה אתה מוכרח להגיד לי? הוא אומר לי, הפרסום שלך עם הוולבו היה אדיר. מי שמחטט היום את רגליו כדי להיבחר בשנית בפריימריז האכזריים בליכוד, מנסה להגיע למתפקדים חדשים, צעירים יותר, דרך המימים האלה, שבמהירות צי עברו מגולש אחד לשני ברשת. התפקיד של הדבר הזה, זה לתת תזכורת לאנשים. מיקי איתן, אתה זוכר? הוא ישר, הוא הגון, הוא חרוץ, הוא קשוח. ואז התדמית נכנסת, וזה מזרז אותו להפעיל את מה שיש לו כבר מראש. איתן מדבר בצורה ארוכה על מושג שנקרא בלימודי תקשורת פריימינג, אסוציאציות שמוחדרות לקהל, כאלה שמשפיעות בסופו של דבר על מידת תמיכה או אהדה של מועמד מסוים. השיח של סביב העניין הזה מגיע לעשרות אלפי אנשים, לכל אחד מהם יש איזה קרוב או מישהו שהוא כן מתפקד ליכוד. אבל האמת שהיינו צריכים את הכתבה הזאת כדי להיות מופתעים מזה שאיתן מפרסם אפילו את תלוש המשכורת שלו באתר האישי. כל שבוע הוא גם דואג להעלות לאתר את פירוט לוח הזמנים שלו מהשבוע הקודם. כל הזמן אנחנו אומרים, אנחנו עובדי ציבור, אנחנו שליחי ציבור, אנחנו נאמנים לציבור, אנחנו למען הציבור. טוב חברים, אם כולכם אומרים את זה כך, למה הציבור לא זכאי לראות כמה כסף אתם עולים לו? עוד חודש לבחירות בליכוד והמחשב של ותיק חברי הכנסת צפוי להתרענן שוב ושוב. אין בפייסבוק מצב שיהיה כתוב מיקי איתן, ומיקי איתן לא זה שכתב בדיוק את התשובה והקדיש לזה זמן ומחשבה וענה. באתר האישי שלו אפשר למצוא גם מקום לתרומות, כמובן, בכל זאת פריימריז. וואו, קיבלתי תרומה של 2,500 דולר. לאיתן יש 12,000 חברים בפייסבוק, רק לשם השוואה, כדי להיבחר בפריימריז, הוא יצטרך בערך 20,000 קולות. גם הוא יודע שאפילו עבור האיש שצלח כבר 8 כנסות ברצף, המשימה הזו לא צפויה להיות פשוטה הפעם, לא בשטח וגם לא ברשת.